לי, סטיב! אני חוקר תרבויות נידחות. אולי אתם מכירים אותי מהשפם שלי. עכשיו אני באתי לחקור זיווג בארץ ישראל. שמעתי זיווג הכי כיף. זה של ענבר קורן ודולב יועזקו. אני רוצה לדעת הכל על זיווג זה, ולדעת למה זה כל כך טוב, למה אומרים לי זה כזה כיף. מה כל כך כיף? זיווג שלהם. אולי גם אני עושה זיווג. קוראים לי סטיב. ברוכים הבאים לסרט שלי, יס? אני הגעתי לביתו של אבא של ענבר כשהוא היה באמצע ארוחת סנק קלה. שלום, אני באתי לשאול אותך על חתונה של בת שלך, ואתה אוכל. אולי תפסיק לאכול, ואנחנו נדבר על חתונה של בת שלך. אולי זה לא מתאים עכשיו. בוא, קדימה. בכלל לא הפתיע אותי שהוא נורא שמח שאני נמצא שם. אבל מאוד התאכזבתי לגלות שלמרות שהוא אומר שהוא דתי גדול, הוא רק מדבר על גיאומטריה. עשיתי גימטריה. יס. ענברי קוראים בדולבי הגאון, זה בגימטריה 743, וזה הציון שדולב קיבל בפסיכומטרי. זה מרתק. נכון. זה ממש מרתק. אתה נראית כמו בחור לא מאוד מעניין עד ששמתי כיפה, אחרי ששמתי כיפה אמרת דברים נורא מעניינים. תודה. יפה. אתה כל הכבוד לך שם. תודה רבה. יש לי עוד כמה כאלה, הם מתאימים. אתה יכול לאכול בתור כל הכבוד לעצמך. לעשות לך צפיחה לשכם. בגדול. לא. בגדול. לא. הרבה קוטג'. בגדול. יס. בקשר לחומוס, בדיוק יש לי. יס, זה קצת מגעיל. בדיוק בחומוס. שלום סיפר לי הרבה אודות חומוס בעוד אנחנו משביעים אחד את השני בהמון כיף. אחרי כשעתיים יכולתי לגשת סוף סוף לעניין. מתי בדיוק השרלטן הדתי הזה טוען שהוא ידע שהבת שלו תתחתן עם דולב? אז בדקתי, ענבר קוראים ודולב יחזקאל מכפר מונה של הנצח, בגימטריה זה ישכן עם מנשיקות פיו כי טובים דודיך מיין. יס. פסוק משיר השירים על אהבה גדולה. אז הדודים שלך ינשקו לי את הפה כי הם יותר טובים מיין? יס. לא. הדודים שלך ינשקו את הפה למה הם יותר טובים מיין? יס. איזה דוד אתה רוצה ינשק לך פה? אריק? סטיב, עוד פעם מה שטויות שלך? לא, אני רוצה לדעת. הנה, יש לי עוד פסוק נהדר. אתה כל כך עצמני שם. לא, אבל איזה, מה פתאום? שם. דודיך זה, דוד זה אהוביך. אתה אומר לי דוד, אתה אבל אומר לי בתנ"ך, לא דוד. בשיר השירים דודים טוב, זה אני אהובים. מצטער, לא התכוונתי להגיד אריק. שמעון? אהובים, מדובר על דודים. ראובן? איזה? שכחת את עודד. עודד. לא, גם אז עודד. סיכמנו, עודד מנשק לך פה. כמו לא, יין. לא הצלחתי לקבל תשובות ישירות משלום לגבי ענבר ודולב, אבל לפחות גיליתי שיש לו דרכים מאוד מוזרות לאהוב את המשפחה שלו. שלום עליכם. יס. ביי ביי לך. יס. אתה יכול לשיר את Yes, זה פה. ביי ביי. תשאיר לי את... ביי, לא, להתראות. סטיב, תביא לי את האייפון. היה כיף? סטיב, תחזיר את האייפון. סטיב! מיד נסעתי לביתה של אמא של ענבר לגלות עוד. למרות שנימרה חושבת שהיא פסיכולוגית, היא התגלתה כאישה מאוד בעייתית, ורק לאחר שעשיתי לה טיפול, יכולתי לשמוע סיפורים על ענבר. למה את לא... אז אני רציתי להגיד שלברי היו המון מעברים בחיים, ואנחנו רואים את זה. אתם רואים את כל הצבעוניות הזאת וחוסר הסדר הזה. יס. הייתה לה פה תקופת חושך. אבל זה מאוד בתקופה הזאת בכל זאת היה לה אור קטן, שיצא מהעולם השחור שהיה לה. העולם השחור, אנחנו יכולים לראות איפה אני שמתי תמונה, הייתה נקודת אור. אולי זה העולם השחור. הייתה נקודת אור. שמה. זה העולם השחור? לא. אבל אולי פה. התקופת חושך הזאת הייתה כשהיא צריכה לנסוע מישראל לברזיל בגיל 15, היא לא רצתה. יס. ואז... את מכירה מה זה far-fetched? far-fetched? לא משנה. Go on. בתקופה הזאת הייתה נקודת אור. הנקודת אור הזאת הייתה דולב. אז כשהמשפחה נסעה... זה נראה כמו דולב. ונפרדה... נימרה כל כך שמחה שיש לה מישהו לדבר איתו על כתמי הצבע שהבת שלה עשתה במהלך השנים שהיא התחילה לפרוץ גבולות.
אנחנו יודעים, Yes. היא עברה יפה מאוד את כל השלבים. איזה שלבים? את השלבים האוראלי, האנאלי. נמרה, זה מלוכלך מדי לדבר על בת שלך היא ככה. עברה יפה. אני לא יודע, דולב ישמח לדעת מה את אתה יודעת. רואה פה את האבא, זה האבא. Yes. זה האבא שלה. Yes. שפה אנחנו בתסביך אלקטרה. Yes. תסביך אלקטרה זה שהבת מתאהבת באבא, לעומת תסביך אדיפוס. בשלום. שהבן לא קרה שום דבר, יש רק התסביך נפטר. אוקיי. ואנחנו ממשיכים הלאה. כי הוא היה רעב. יומיים שלמים ביליתי אצל נמרה בעודה מספרת לי על הקשקושים של הבת שלה, ללא לגלות הרבה. החלטתי שאולי הגיע הזמן לעבור הלאה. בעודי נוסע משם, כן עלתה בי המחשבה, בדיוק שם, איפה שאתם רואים אותי נוסע. חשבתי על הפגישה הראשונה של דולב וברש שנמרה סיפרה לי. האמת שזה לא מה שחשבתי כרגע. האם זיווג היום יכול לעשות פגישה ככה? האם אפשר ללמוד מזיווג זה? הלכתי לשאול את אח שלה. יס! שלום! אני באתי לעשות איתך ראיון, קוראים אותי סטיב, נעים מאוד. יס! אתה בחור כיף, תן לי עוד פעם. יס, אתה בחור טוב. תראה, איפה למה? אנחנו רוצים לסגור דלת, למה זה לא נסגר? יס, שלום, אני באתי לעשות איתך ראיון של כיף. אתה מכיר? וואו, תראה איזה תמונות מדהימות יש לו פה על הזה. תראה את זה, הוא אומר, עמית גרסנר אומר לו תמונה יפה. אח שלי, יס? תראה איזה יופי. תראה כמה חברים יש לו. תראה, אפילו בלילה, כשהוא ישן מדברים איתו בצ'אט. בטח למה פייסבוק? אתה לא בשביל בחורים, יס? אתה בטח אוהב בנות בפייסבוק, אתה בטח מאוד טוב. אני רואה, תעשה שריר. וואו, תראה איזה שריר, ממש בריון. וואו, תשמע, אני אוהב אותך. אני הבנתי, ענבר ודולב. דייט ראשון, דולב לקח את ענבר לים, ועשה לה דייט רומנטי עם יין וחומוס בים, יס? אולי הביא גם אבטיח. אני רוצה לדעת, אם אתה רוצה להתחיל עם בחורה היום, אתה לוקח אותה לשם? אבל תחכה לי! אני בא לפה בשביל לקבל תשובה! פעם, בשנות ה-90, היו יכולים לעשות את זה. היום אין מצב שזה קורה. היום הכל מתחיל מפוק. כן, פוק. אחר כך אתה צריך לשלוח לחברה של ההודעה, אחר כך אתה עושה לה לייק, אחר כך אתה משנה את התמונת פרופיל, ואז אתה עושה לייק על הסטטוס שלה, ואז אתה מוסיף את חברה שלה בפייסבוק, ואז אתה עושה לה אנלייק על התמונת פרופיל, ואז היא אומרת לך, למה עשית לי אנלייק? ואז אתה אומר לה, כי את עצבנת אותי. ואז היא אומרת, בבקשה, בבקשה. ואז אתה אומר לה, לא רוצה. ואז היא אומרת, בבקשה, בבקשה. ואז אתה אומר, טוב. ואז אתה עושה לה פוק. אתה עושה לה לייק על התמונת פרופיל, ואז אתה מפרסם לינק של יוטיוב. זה גם לחברה שלה על התמונת פרופיל לייק. ואז היא מגיבה לך על התמונת פרופיל. ואז החבר שלך עושה לייק על התגובה שלה. ואז אתה שולח לה הודעה פרטית כזה, היי מאמי, מה המצב? אז אתה עושה פוק לחבר שלך, ואז אתם מגיבים על התמונת פרופיל, ואתם עושים לייק על התמונה, אבל לא תמונת פרופיל, מגיב לה על תמונה אחרת, זה עושה לך לייק, ואז אתה שולח לה סמיילי עם לשון בחוץ כזה, סקסי. ורק אחרי חצי שנה של שיטוטים בסקייפ ובפייסבוק, אתה יכול לבקש ממנה את המספר טלפון שלה, ואז אתה תתקשר לה איזה פעמיים שלוש, לבדוק אם זורמת לך. אם כן, תזמין אותה לדייט. הרגשתי שהצלחתי להגיע להבנה עמוקה לגבי מערכת היחסים שלהם, אבל עדיין נותרה חידה. מה הם עשו, ענבר ודולב, אחד לשני, בחדרי חדרים? נסעתי לשאול את אחות שלה. שלום לך, אני הבנתי קוראים לך מיט. אמיתי. כמו בשר. כן, זה דומה. שלום. התרגשתי לשמוע על תרבות ארץ כנען, כשגיליתי שהם היו עושים אחד לשני הארי פוטר. הצטרפתי מיד לעניין כדי לגלות איך זה. מבטיה של עמית אמרו הכל, אבל אז היא גילתה לי שלא בזה טעם שאשריהם. הם היו מקריאים אחד לשני הארי פוטר. בוא אני אדגים לך. הוא מעולם לא גיוון את בפני. אני אולי לא יכול להראות לכם כמה זה מגרד לשמוע על הארי פוטר נלחם בוולדמורט מפי עמית, אבל תאמינו לי, זה נורא כיף. רציתי לגלות עוד. אבל אני הבנתי, לפעמים היא הייתה שמה אותו בקופסה, למה הוא מאוד קטן, יס? היא הייתה מכינה לו קופסה. יס. כן. ברי ודולב היו מכינים בשביל אחד לשני. להיכנס פנימה להרגיש בטוח. פחות. יותר בשביל להכין אחד לשני קופסה. יס. זאת גרב שדולב הביא. יס. וגרב אחת היא לקחה לעצמה, וגרב אחת היא השאירה שם. לא. אז הוא נתן לה גרב בהשאלה וזה רומנטי? כנראה שכן. אם אני נותן לך גרב שלי, את אומרת זה מאוד רומנטי, יס? אני שם לך את זה פה, את רוצה, את אוהבת את זה? יס, מאוד רומנטי, עכשיו אחד אצלי, אחד אצלך.
נכון, סטיב. מה עושים עכשיו? עכשיו את אני שמה מורידה. בקופסה מחזירה לי אותו? אני אשים את זה פה בצד. אוקיי. כמות הדברים החסרי משמעות להם הפרימיטיביים האלה מצאו משמעות היו מדהימים בשבילי, אבל יותר מכל, הדהים אותי המכתבים שהם היו שולחים אחד לשני. שלום, דולב, יס. אני חושבת עליך הרבה. אני כל כך כיף לי איתך שזה עושה לי טוב בנשמה. יס. אני מרגישה צורך לעשות חרוזים למה אתה כל כך מדהים. יס, אני מריחה רסטות שלך מרחוק ואני רוצה אתה תבוא קרוב. אני רוצה אתה רק תבוא אולי לאהוב. אני מקווה אתה לא מרגיש אני בוגדת בגלל לא יכולתי להתאפק לדעת מה קורה עם וולדמורט והארי פוטר. אז אני רוצה דולב להגיד לך אתה כל כך ממוש, זה כל כך ממוש. דולב, אתה כל כך ממוש. דולב, אני מה זה ממוש? אוהבת המון ענבר. יס. אני עוזב את הבית הזה אחרי שלמדתי על כמה כיף להיות עם בר ודולב. אז אולי אני לא למדתי בדיוק איך לעשות זיווג בדיוק כמו שלהם, אבל לפחות הכרתי משפחה של כיף שעושה הרבה כיף, ואני יודע שיהיה להם כיף. מזל טוב. כל כך כיף להיות אני. יס.